היום היה בחור אחד שהגיע לרופא עם גב תפוס, הולך ככה מקופל. אמר לרופא, מה קרה? אומר לבחור, אני הצעתי ניסויים אתמול והתכופפתי על הברך ונתפס לי הגב. אמר לו הרופא, כנראה עשית צעד לא נכון. יפה. לפעמים אנחנו מרגישים עשינו צעד לא נכון. אבל בהגדה של פסח, אמר רבן גמליאל, כל מי שלא אמר שלושה דברים הללו, לא יצא ידי חובה. פסח, מצה ומרור. עכשיו, פסח זה על שם הגאולה, על שם שאלוקים פסח על דלתות בני ישראל במכת בכורות. מצה, גם כן, על היציאה של מצרים. מרור, זה על הנקודה שהמצרים מררו את חיינו. הסדר היה אמור להיות אחרת. לא פסח, מצה, מרור. מרור, זה ההתחלה. פסח, מצה, אני מבין. לא פסח, מצה, מרור. איך יכול להיות שהמרור זה בסוף? זה חלק מהגאולה? לא יכול להיות. תשובה יקיריי, כן. שימו לב למה שאני אומר לכם עכשיו. אף אחד מאיתנו לא רוצה צרות, לא רוצים קורונה, לא רוצים כאלה בעיות. אבל אנחנו לא מבינים מה עומד מאחורי הקלעים. הרי אלוקים אומר לאברהם אבינו, גר יהיה זרעך, בארץ לא להם, ועבדו ועינום אותם 400 שנה. היינו אמורים להיות במצרים 400 שנה. תכלס, כמה זמן היינו? רק 210 שנים. כמה זמן שיעבוד בפועל? רק 86 שנה. למה? היינו אמורים להיות 400 שנה. קושי השיעבוד. חזן אומרים שיש לך מרור, יש לך תקופה לא טובה, אנחנו לא רואים את נראה לזה היתרון של זה, לא רואים את החיוביות שבזה. אנחנו מתים שזה יעבור, ובאמת ירצו שזה יעבור. אבל להבין שכל עוד אנחנו בתוך זה, זה מקצר לנו דברים אחרים. זה בא למנוע אסונות אחרים שחס ושלום יכולים להגיע יותר גדולים מזה. ולכן המרור בחיים זה גם חלק מהגאולה. לכן כשראו פעם אחת את מוחמד עלי, אותו מתאגרף אגני, בחדר כושר עושה כפיפות בטן. שאלו אותו, כמה כפיפות בטן אתה עושה? הוא אמר להם, אני לא סופר, רק מרגע שנהיה לי קשה. שימו לב טוב, אני לא סופר, רק מרגע שנהיה לי קשה. כי עד שלא קשה לי, זה חימום, זה נחמד, זה התחלה. רק מרגע שנהיה קשה, אז אני מתחיל לספור. החיים מתחילים כשקשה. אנחנו לא מאחלים לאף אחד שיהיה קשה, אנחנו רוצים שיהיו חיים יותר קלים. אבל יקיריי, זה חלק מהחיים. בואו ננצל את הזמן הזה, לכמה שאפשר יותר להתחזק, לעזור אחד לשני, לגדול בתקופה הזאת. כי ודאי שהקורונה תעבור, 100%. אבל איך אנחנו נעבור אותה, זה תלוי בנו. אנחנו יכולים לעבור אותה מחוזקים יותר, שמחים יותר, קרובים יותר לאלוקים. או חלשים יותר, שבורים יותר, גירושים יותר, חס ושלום. תשמרו על עצמכם. אל תתרגשו, אל תתייאשו, השיעבוד, המרור, זה חלק מתהליך של גאולה. בהצלחה.